ביקש וסידר וארגן ואפילו עשה מודעות לשיעור קבוע פה. השם יזכה אותנו בעזרת השם לבוא לפה, זה זכות גדולה. לקבל את החיוך של אילן מזור, זה מזור לנפש. ועוד מים ברוך השם, אוי קוצר מלאכו למים ואין מים על התורה. מקום נפלא ביותר, זה לא סתם, זה אמורים בעשר לסיים. שמעון, הרב שמעון נמצא פה מ-10 בבוקר, אולי לפני כן. והוא מעלה בקודש עד 10:30 שיעור. זה הנערה שמשמור אותך. והוא התייעץ עם הרבנית שלו, ואמר לו, אין דבר כזה, מוסיפים בקודש, מעלים. אני יכול לסרב, ברוך השם, השם מברך אתכם. ציבור יקר, עם קדושים, בנים של מקום. אין עוד מבדות, תודה אילן, אילן נשמה, גם חם, גם קר. טוב, ברוך השם, ברוך השם. זה לא סתם שהוא הביא לי גם חם וגם קר, זה צריך איזון בחיים. כי כשאנחנו רואים משהו קורה בדור שלנו, אז הכל לכאורה הוא קר. קרונה, יש את האות קר, את המילה קר. גם בקרון שנפל שם עם הילדים הקטנים, גם יש קר. גם קרלין יש קר. אבל יש גם, בכולם יש גם נון ובב. נון ובב זה נו. כשאתה רוצה לזרז מישהו, מה אתה אומר לו? נו, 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 נו. אז גם בזה יש נו, בורא עולם מסמן לנו, אפילו בארנוף. נוף יש גם תנו, זה כבר בתוך בתי הכנסיות, זה בתוך המקדשים שלנו, בתוך החלות, זה לא רחוק. זה לא רחוק, זה הפעם היה רחוק, עכשיו זה בתוכנו, ואומר הקדוש ברוך הוא, נו, נו, קר, קר לי, אני, תחממו אותי, תאהבו אותי, תחזרו אליי, אני רוצה לגאול אתכם, אני לא רוצה לפספס אחד, אומר בורא עולם, לא רוצה לפספס אחד, אני אבא שלכם, הכל, הכל, הכל אני אתן לכם. הכל אני אתן לכם, יש לי בעיה בלהושיע ברד ובמעט, אז קרונה וקרון, וגם קרן, קרן, משוך קרן היובל. אז הקדוש הוא תוקע בקרן, להעיר אותנו, להגיד לנו בניי, נו, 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 הגאולה קרובה, לא נשאר הרבה זמן. ברוך השם, בלי הנרה, פה מקדש מעט, מוסיפים ומרבים בתורה וביראה. אתם יודעים שקרן זאת להיות גם נקר. מה זה נקר? נקר יש ציפור, יש לו מקור, הוא מנקר את הגזע. נותן לו דפיקות עם המקור. כל מי שנמצא ליד מתעורר, מה הדפיקות האלה? אדם מקישים לו בדלת, לא מתעורר, לא בא לפתוח את הדלת, מישהו מסמן לו. קדוש ברוך הוא נוקש בדלת. יש היום במבצעים נקישה בגג, לא בדלת, נוקשים להם בגג. מוציאים אותם ומורידים להם את הבתים. זה רק עם ישראל עושה את זה. ושום בצבא בעולם מלך, תראו מה עשה בסוריה, הוא אותו השמדה, מיליון איש גמר להם, לעם שלו, עם שלו בסוריה, לכל העולם שותק. כן, העולם שותק, איזה צביעות. והבן שלך אומר, תיזהרו מן הצבועים. והקדוש אומר, בעיה, אני אתן לכם את הכל, תחזרו אליי בניי, תחזרו אליי בניי. אני אתן לכם, הכל אני אתן לכם. רבי עקיבא, רבי עקיבא. חיסורים קצת קשה, היה צוחק, היה שמח. מה, אנחנו נחשוד ברבי עקיבא חלילה, חלילה ברקיע וגע, שיש לו לב רע, או חס שלום, אין לו רגישות לבריות. עמודות של עולם רבי עקיבא, כל התורה בעל פה. משה רבנו שמבקש מהקדוש ברוך הוא דור דור בדרשיו, דור דור בפרנסיו, דור דור ב... גם את שמעון ראה משה רבנו, את הרב שמעון, הוא ראה את כולם. גם את אילן, את כל החבר'ה שנמצאים פה. ראה, הגיע לרבי עקיבא, אמר לו, זה יש לך בעולמך ואתה נותן תורה על ידי? איך אפשר? תראה איזה אדם זה. מגיע שתנתן תורה על ידו רבי עקיבא. ורבי עקיבא היה רואה אדם שקצת קשה לו, היה צוחק. אומרים לו, רבי עקיבא, למה אתה צוחק? אמר להם, תדעו לכם, שאם הקדוש ברוך הוא לא היה אוהב את היהודי הזה, הוא לא היה נוקש לו, הוא לא היה מסמן לו, היה משאיר אותו ככה, נותן לו הכל, מאבד את העולם הבא. אז הוא מקבל הכל בעולם הזה ונגמר, אבל שהוא מסמן לו וקצת קשה לו, ויש לו קצת איזה קושי, אז הוא חוזר לקדוש ברוך הוא, וזה משמח אותי, כי זה הדרך להחזיר אותו אל אבינו שבשמיים. לכן אני שמח, לכן אני שמח. אמר לו רבי אליעזר הגדול, מאין לך? אמר לו, תסתכל במנשה. חזקיהו המלך. חזקיהו המלך היה מלך צדיק. הוא היה מלך בירושלים. חזקיהו המלך היה מלך
שהכשיר את כל הדור שלו לקבל משיח. הוא נעץ חרב בבית המדרש ואמר, מי שלא יעסוק בתורה ינעץ בחרב הזו. הלכו מגבל ועד פרטוס, כל הרף, עד, לאיפה, לכל הארץ מצפון ועד דרום, ומצאו ילדים של תינוקות של בית רבן שלימודם כזה טהור, כזה זך, שידעו הלכות בהתר ואיסור, בטהרה וטומאה. כל עם ישראל ידע תורה. חזקיהו המלך הם היה אומר שירה כשסנחריב וצבר על ירושלים. היינו כבר ביומת משיח, היינו ביומת משיח. סנחריב היה גוג ומגוג וחזקיהו המלך היה משיח. לא זכינו, לא זכינו. היה אומר שירה, סנחריב צר על ירושלים, 1800 ראשי גייסות. אתם קולטים על מה אני מדבר? רק קצינים, יפה מאוד, נשמה. רק קצינים 1800. מה עם כל הלוגיסטיקה ועם כל החיילים והתתי קצינים והתותחנים והפרשים וה... 18 מיליון צרו על ירושלים, ולחזקיהו המלך 5 סוסים, 5 טנקי מרכבה. וחזקיהו המלך הולך לשכב ומתחיל לבכות. שומע זה הנביא, בא אליו ירמיה. הנביא אומר לו, חזקיהו, מה קורה? הוא אומר, תראה מה קורה בחוץ. אמר לו, ולעגה לך בת יהודה, ולעגה לך בת יהודה, יש לקדוש ברוך הוא להושיע ברב ומעט. הקדוש ברוך הוא יש לו בעיה לשנייה אחת למוטט את כל איראן, את כל העולם אם רוצה, את כל סנחריב עם אשור ומדי ופרס והכל, אין לו בעיה. מה אתה דואג? אומר, תראה מה קורה בחוץ, אין אוכל, אין כלום, יש לי 5 סוסים. בלילה הקדוש ברוך הוא שולח את מלאכו, נוגב בצבא סנחריב. קם חזקיהו בבוקר, כולם פגרים מתים, מתים כולם בבוקר. עכשיו צדיקים, לראות 18 מיליון מתים בחוצות ירושלים מסביבה, זה מחזה שאי אפשר לתאר אותו. אבל הנס היה שהם לא הרכיבו, הם לא הסריחו. זה היה הנס, שהם לא הסריחו, אחרת אי אפשר להישאר בירושלים. להגיע לחבת יהודה, אין הקדוש ברוך הוא להושיע ברב ומעט. אומר רבי עקיבא לאליעזר, רבי אליעזר אמר לו, יחזקיהו המלך היה בן, קראו לו מנשה. מנשה היה, מה שלא ניסה אבא שלו לעשות לו עזר, הביא לו, מה לא הביא לו, מראות אלוקים, נביאים, חכמים, עשה לו סמינרים, שלח אותו למוסייב שישב ללמוד שבוע ימים, יישב ישמע דרשות של רבנים, הידברות. מה אמר לו? אפילו אילן אני אתן לך לשתות, הכל בסדר, הרב שמעון אפילו יעשה לך מודעה גדולה, כולם בוא לשתות. לא עזר שום דבר, מנשה בדרך שלו, לא עזר כלום. איך חזר מנשה הביתה? שלח הקדוש ברוך הוא את מלך אשור, עצר אותו, עשר אותו בנחושתיים, לקח אותו לבבל, ושם בגיא הצלמוות בחושך, בצר לו, חזר אל הקדוש ברוך הוא. מנשה. לכן, אחים יקרים, כשאנחנו רואים שקצת קשה לנו, אנחנו צריכים להזכר ברבי עקיבא. רבי עקיבא, אם היה בדור שלנו, כשהיה סרנות, היה רוקד ברחוב. היה רוקד ברחוב, היה אומר, סרנות, היית קש שופר ועם לא הכרדו. אז כל הסרנות הזה בשבילנו. הקדוש ברוך הוא כל מה שעושה, עושה בשביל עם ישראל, מה אתם דואגים בניי? בשביל, אדם אומר, צריך להגיד, אברהם בסנהדרין, בשבילי נברא העולם. עושה מצווה, מזכה את העולם. עושה עבירה, מוריד את העולם חלילה, לידיעותה התחתונה. בשבילי נברא העולם, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה הבן שלי, מכוח החיות שלך, כל העולם קיים. אז תהיה איתי, תחזור אליי, תן לי צומי, קר לי, קר לי. אני צריך קצת חימום, קצת חיבוק. איך מחבקים את הקדוש ברוך הוא? קיים את המצוות שלו, מודים לו. מודים לו, זה לא מספיק להגיד תודה ונגמר הסיפור. אתם יודעים, כשרוצים להודות, איך מודים? לא מפסיקים להודות. מה זה לא מפסיקים להודות? כמו שאתה לא יכול להסיק לנשום, ככה לא מפסיקים להודות. אני בדידי עובדה, היה לי סיפור. נסעתי עם הרד ארץ שלנו, הרב מנחם ספוק שליטה, הוא מוצא הוידה חרדית, אני גר ברמות. ונסענו, הבן שלה צריך להתרתן, אלי מלך.
והוא שאלתי אם אני יכול לסתור אותה לקברי צדיקים, אמרתי בשמחה, נסענו לקברי צדיקים, אני יש לי טרנטה. אבל ברוך השם, בחסדי השם היא נוסעת, נוסעת, נוסעת. הגענו לטבריה, ברוך השם רבי מאיר בעל הנס, זכותו תגן עלינו, רבי עקיבא זכותו תגן עלו, הרמח"ל שם ליד רבי עקיבא, יש דברים שלא, כן, ברוך השם, רמח"ל, הרמב"ם, טוב, אומר ניסע לצפת, נוסעים לצפת, אתם מכירים את הדרך היפה, הכנרת עם כנרו של דוד, המים היפים המפקים, בירה של מרים, הרי הגולן, נופה של ארץ ישראל, תענוג, אז זה בבחינת, וואי, איזה כיף. אתה עולה, מתחיל לטפס בעליות לכיוון ראש פינה, אני רואה שמשהו קצת ככה במחוק של האוטו עושה לי קצת ככה סימנים. אבל אני, מה אני אגיד לו? ממשיך לנסוע כל מה שאפשר לנסוע. נוסעים. טוב, אז הגענו לקצת ראש פינה, מי שמכיר את פילון, יש כביש חדש שמטפס לכיוון צפת, זה עלייה, עלייה תלולה וארוכה. והרכב מתחיל כבר המחוג, אז זה משחק כבר, שיקור נהיה, ממש שיקור נהיה. אני, תחבו לא תעשו לך מלחמה, אני מסובב את האוטו, מתחיל לרד בירידה, שיתקרר המנוע, אחרי שזה קילומטר עושה פרזם, מתחיל לטפס חזרה. אז ככה גומע עוד קילומטר, עוד קילומטר, עד שהגעתי לצפת. הגעתי לצפת, הרב הלך להתפלל עם הבן שלו, קבר הארי, וחזרנו חזרה, ככה אני גם הצטרפתי אחר כך, אני ממלא מים, ג'ריקנים, כן לא בא אל קרבו. טוב, הגענו למירון. הגענו למירון, האוטו שווק, נגמר, זהו. מה שאני רוצה לעשות, להניע, כלום, אבל כלום, כלום, כלום. טוב, אני מתקשר לחברה שצריכה לטפל, גרב וזה, אומרים, תשמע, אתה לא מזיז את האוטו מילימטר, שמעת? אנחנו שולחים גרר, תיקח אותו לירושלים. לאן שתגיד לנו, יש לך ביטוח, אין בעיה. אני חוזר לרשב"י, הרב נמצא שם, עם הבן שלו, והאישה הרבנית נמצאת בעזרת נשים, אני אומר, הרב, אין אוטו. ומה זה אין אוטו? עד עכשיו לא שיתפתי אותו. ראה שיש פה בלגן, אבל עד כדי כך, הרב, אין אוטו, אי אפשר לנסוע לירושלים. הוא מסתכל, השעון אומר, אבל אילן, אני, מה עושים? אני חייב לה... מה עושים? אמרתי, הרב, בטבע אי אפשר להגיע עם האוטו. מה עושים? לא יודע. ניקח רכב, ניקח מונית, ניסע באוטובוס, נתפוס טרם, אני לא יודע, יש הרבה אפשרויות, אבל עם הרכב... הוא אומר לי במילים האלה, בוא נעלה לאוטו וניסע. בוא נעלה לאוטו וניסע. לך תגיד לו שאני לא יכול להניע את האוטו. אבל הוא אמר, בוא נעלה אותו, יש מונת חכמים. הוא זוקף את זה לזכותי, אני זוקף את זה לזכותו. ואני אגיד לו מה היה. הגענו לאוטו, הנעתי את האוטו, האוטו מניע. אני מילאתי בתחן מים, עכשיו אנחנו יורדים ממירון. מירון יש ירידות. אז בטבע, האוטו מתחמם פחות. יורדים ביריות, אני הייתי בטוח שעד שנרד למטה, צומת שבע, ניסע על כיוון כרמיאל, במישור כבר המחוג ירד את השיקרות שלו כבר. נראה, שיקור זה לא סתם, שיקור זה... אספר לכם בזדמנות על ניקולאי, הצר ניקולאי. בקיצור, אנחנו עוברים את כרמיאל והמחוג לא עושה בלגן. זו הנקודה, מה זה להודות? איך שנכנסים לאוטו, מתיישב הרב, מקבל את הפלאפון שלו, מסתובב לבן אלימלך ולרבנית שלו, עושה להם ככה. כלום. אל תדברו איתי, אל תשאלו אותי שאלות, אל תתייחסו אליי. ומרגע זה, הרב שמעון, מרגע זה, הודו לשם חסדו, הודו לשם חסדו, הודו לשם חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. הודו לשם חסדו, הודו לשם חסדו, הודו לשם חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. אני חשבתי בסיבוב הראשון של הירידות ממירון, הוא יפסיק. הודו לשם, הנה, נוסע, נגמר. לא, הוא ממשיך. הודו לשם חסדו. מגיעים לכרמיאל, הוא ממשיך. מגיעים לאקו, הוא ממשיך. הגענו לחדרה, הוא לא מפסיק. לא טלפון, לא כלום. הודו, לשתות, כלום. כלום. טוב,
אמרתי, זה לא, זה מופת, זה אי אפשר להבין, מה זה לא להשם? מגיעים צדיקים עוברים. אמרתי, אנחנו נגיע עכשיו לשער הגיא, נגמר הסיפור, שער הגיא זה עליות, נראה עכשיו איך זה עובד. מגיעים לשער הגיא, האוטו מתחיל לטפס בעליות, והרב ממשיך, שעתיים כבר, לא מפסיק, נראה אתכם צדיקים שעתיים. הודו לשם חסדו, הודו לשם חסדו. לא שומעים, הודו לשם חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. חבר'ה, אני מטפס בעליות של בעליות, אני אמרתי, 100 מטר בשער הגיא נגמר הסיפור. האוטו נוסע, מגיעים לשורש. שורש כבר אפשר להיות מושור, המישור של טלסטון. כלום. יורדים ירידות, הירידות של טלסטון, אמרתי, העלייה של הקסטל, זה בטוח לא נעבור את זה. הודו לשם חסדו, הודו לשם, כבר שעתיים, שעתיים וחצי, אף אחד לא יכול לדבר איתו, שום מילה. אני מסמל, מה? לא שומע. אין, אין, הגרר, הודעתי לו שלא יבוא בכלל, הודעתי לו הרב שמעון שלא יבוא. הוא אומר לי, איפה אתה? אמרתי, אני כבר, אומר לי, למה שלחת אותי אתה בשער? בקיצור, צדיקים, שער הגל, הגענו, התחלנו לטפס בעליות של גינוס סחרוב, ואני רואה האוטו, ואני אומר לאלימלך הבן, החתן של זירת חבל, אלימלך תסתכל, זה המחוק של החום, תראה, הוא לא מגיע לקו האדום, אתה רואה בעיניך, אם יום אחד אני אספר שאתה תהיה עד, יגידו דמיונות? לא, זה זיכרונות. אומר, אני רואה. טוב, הגענו, ירדנו, הגענו לצומת הרכס. מכירים את צומת הרכס? כן, רמות, בעליות. צריכים לטפס את העלייה של גולדה. זהו, מגיעים הביתה. אני רק מתחיל לטפס בעלייה של גולדה, אתה רואה את המחוג מתחיל. טלון, טלון, טלון. והוא ממשיך הרב, הודו לשם, והמחוג, הודו לשם. עכשיו אני מטפס בעלייה, אני אומר, רק שלא יהיה רמזור אדום. רמזור אדום, אני נשאר ברמזור. ירוק, רמזור ירוק. אבל כשהגעתי לתחנת הדלק ברמות, מי שמכיר, כבר יש לי התלבטות. אני מטפס עוד קצת עלייה, או לוקח ימינה, זה כבר קצת יותר מישור. אמרתי, אני אקח ימינה לקל על האוטו. והרב, הודו לשם, יש עוד דקה וחצי להגיע לבית. קילומטר, הודו לשם, חבר'ה לא שומעים, הודו לשם חסדו, הודו לשם חסדו, חבר'ה מכל הלב, הודו לשם חסדו, ונפלאותיו לבני אדם, על 4,000 טילים, 4,000 טילים, מה עובר עם ישראל? ישמעאל, שנייה אחת, ישמעאל כולו גואש, אדם לא יכול לנסוע לערד בכבישים, מה עושים להם? איזה אמבוש הזה, לא שמים לב, לא מודים. קילומטר מהבית של הרב, פחות, 300 מטר, 400 מטר. מגיע הביתה, אנחנו מגיעים הבית לחוב מיסקי. אני עוצר את האוטו, המחוג כבר עבר את הקו האדום, מפוצץ לי כמעט את הסקאלה, ואני אומר לרב, הרב הגענו, הוא מסתכל, איפה אנחנו? מירסקי? כן, אנחנו הגענו. הוא מפסיק לשיר. אני יורד מהאוטו, פותח את המכסה מנוע צדיקים, ראיתם פעם גייזר? ראיתם פעם כבשן של אשן שעולה? אני פותח את המכסה מנוע, לא העשתי, אני לא נגעתי בכלום. התקרבתי, בום, הכל אף, כמו לא יודע מה, איזה אשן סמיך, לא יתאר, לא רואים את האוטו, לא רואים כלום. הגענו הביתה. הרב היה צריך לתת שיעור, היה צריך לפגוש מישהו שהבטיח, היה איזה שינה בצוח ציבור, נגמר הסיפור. מה שאתה את הרב הזה? הרב מנחם מנדלפוק שליטה, הוא מוצא ילדה חרדית. הוא זוקף את זה לזכותו, לזכותי, ואני זוקף את זה מיליון פעם לזכותו. מכל מקום צדיקים, בבוקר, צריך את האוטו, יש לי נסיעות, הרצאות כמו, אני אומר לעצמי, אני צריך לקחת את אילן, השם ישמור אותך. ברוך, אתה אדוני, אלוהינו. מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. איזה מים, איזה מים. הקיצור צדיקים, תכף נשם את התה, גם התה, זה לא סתם. איזה תה, איזה ידיים, תבורך. לכל מקום צדיקים, אני עכשיו רוצה לקחת את האוטו למוסך. שם מירושלים לבית הדפוס, זה לא הרבה, זה ירידה, אומנם קצת בגין לעלות, אמרתי, אין זמין גרר, לא זמין גרר, ננסה להפעיל אותו. מיליתי מים, הדלקתי, נסע.
אני עולה בעליות של בגין, בלגן, השעון, הגעתי למוסך, דחפתי את האוטו אל המוסך, ככה. טוב, אני אומר למוסך, נשמע, יש פה בעיה עם האוטו, צריך להיטפל באוטו. אמר, טוב, בוא נראה. הוא פותח, אומר לי, מאיפה האוטו הזה הגיע? אמרתי לו, מרמות. תגיד, אתה נורמלי? אומר לי. אתה נורמלי? איך יעשת להזיז את האוטו הזה? זה האוטו הזה צריך לבוא עם גרר, איך יעשת להביא אותו מרמות אליי? אמרתי, מה? הוא אומר, אין, זה הכל פה, אין, הכל נגמר, אני לא יודע איך נעת בכלל. אמרתי, תקשיב, האוטו הזה, במצב הזה, הגיע ממירון. הוא אומר לי, הגרר. לא, הוא נסע. הוא נתקע במירון ו... אמרתי, שמע, אני 30 שנה מכונאי. אתה לא יכול לעבוד עליי. נכון, אתה איש שבק, היית שומר ראש וראש ממשלה, אתה אילן ספרה, קוראים לך ספרה, ספרה אומר, ספרה אמר, ספרה יודע, ספרה דובר עמיד בבוא בגמרא. אבל זה לא יכול לזוז מטר האוטו הזה, אתה לא יודע מה, הכל סתום שם, אתה לא מבין מה אני מדבר איתך? אמרת לו, תשמע, האוטו הזה הגיע ממרון במצב הזה. אומר לי, איך? אוטו דייצו, כזה ישן משנות 1900, לא יודע, בעולם מלחמת העולם השנייה, לא יודע. בקיצור צדיקים, אומר לי, ממרון הוא הגיע, אמרתי, תראה, ישב רב צדיק, בכל הדרך, הודו לה שהמכונאי. המכונאי, תסתכל ככה, אומר לי, תראה, על מעשה ניסים אני לא דיברתי. זה מעשה ניסים, בטבע, כמכונאי, 30 שנה לא ראיתי דבר כזה. איך אמרת? עודו, התחיל איתי. עודו לשם חסדו, עודו לשם פשוט חד משמעי, רבי עקיבא, רואה שיש קצת קושי, מודה להשם, מבין שהקדוש הוא מסמן. הולך רבן גמליאל, רבי עזר בן עזריה. רבי יהושע ורבי עקיבא הולכים בדרך, שומעים נעמה של רומי, שירים, ריקודים, פסטיבלים, אירוויזיונים, אצטדיונים, המונה של רומי. הם בוכים, הם בוכים, הוא צוחק. רבי עקיבא, מה אתה צוחק? מה אתם בוכים? מה אנחנו בוכים? הם, הרשעים האלה יושבים משלווה, ואנחנו מקום הדום הבא, גלב של הקדוש ברוך הוא, בית המקדש חרב שלא נפקה. הוא אומר, בגלל זה אני צוחק. אם לעוברי רצונו, כך, לעושה רצונו, יושבים פה על אחת כמה וכמה. רק קצת סבלנות. סבלנות. צריך קצת סבלנות, נשמות. סבלנות זה סבלנו תמיד. יש לנו תביעה, טענה לקדוש ברוך הוא, סבלנות. כל הגלות סבלנו, סבלנו תמיד, אבל ברור לנו שאתה ברור עולם לא תקפח את שכרנו. ועוד מעט, עוד הרבה זמן, לא יעזור שום דבר צדיקים. לכשיפול ישמעאל באחרי תאמים, יקום בן דוד מזרעו של ישראל. ישמעאל נופל, דוד קם. אנחנו לאורך כל ההיסטוריה ראינו, שאם חס שלום עם ישראל לא עושה את רצון השם, כמו נדנדה, והיה כאשר תריד, פרק עולם מעליך. אם חלילה עם ישראל יורד ברוחניות, בשמחה לקדוש ברוך הוא, באהבת השם, באמונה, בהודיה, אז מיד אומות העולם עולים. זה נדנדה. ואם אנחנו חוזרים ושמחים ואיתו, אז אומות העולם יורדים למטה. נקודה. וזה לא משנה אם זה ישמעאל, עשיו, אדום, לא משנה מי. אנחנו, כשאנחנו עם הקדוש ברוך הוא, נגמר הסיפור. ביטחון בהשם, מה הכוונה ביטחון בהשם? זה לא להגיד אני בוטח בהשם, זה שאני אפנים את זה, שזה יהיה בתוך נשמתי, ושיהיה במציאות הכי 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 לא ברורה, קשה. כאשר למשטרה אין משטרה, כאשר למד"א אין מד"א, כאשר למג"ב אין מג"ב, כאשר אתה עם הקדוש ברוך הוא. אין, היום כבר רואים את זה, אתה מקשר למשטרה, היא לא באה. אין משטרה, משטרה, אין. ילדים זורקים עליהם בקבוקים בתוך הבתים, בקבוקים, אין, לא מגיעים, לא מגיעים. לא מגיעים, מה הולך פה? לא מבינים מה קורה פה, שנבין, שנבין. שמחנו, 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 קדוש ברוך הוא, אתם אל תשמחו, תתחיל לסמוך עליי. קיצור צדיקים, ההודיה הזו זה דבר שצריך כל נשימה ונשימה, עד כמה שאפשר. אתה אוכל, אתה לא יכול להודות, אבל כשאתה לא אוכל, כשאתה מחכה לתחנת אוטובוס, כשאתה נמצא עליו ברמזור, תזכור בנפלאות שעושה איתך הקדוש ברוך הוא. הדברים הפשוטים, המינימליים, הקטנים, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. חבר'ה, אני הייתי בשדה מוקשים, הוצאתי חווה, הוצאתי, הקדוש חוצי, אני עזרתי, אני הייתי, פעלתי כמה שנקרא, כמו תיאטרון בובות, הקדוש חום משחק איתנו,
הוא מושך בחוטים ואנחנו זזים למטה. להיות בתוך שדה מוקשים, לדרוך על מוקשים ולשבת פה איתכם, זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. אני אספר לכם, בהזדמנות צדיקים. אני אביא אולי שימו נשמה, דור נשר, חבר שלי שהוצאת איתו מהשדה, הוא מפורק היה, בלי רגל, הוא יספר את הסיפור. צילמתי אותו, עשינו סרט, זה מופיע בסרט. אם פעם לזה נעלה את זה, אז תראו את זה. והוא מספר את הסיפור כולו, איך אנחנו נמצאים בתוך שדה מוקשים, והוא מתרומם אחרי כמה מטרים שאנחנו עוברים את השדה, והוא עולה על מוקש ויורד למטה, מפורק, מתחת לרגל, בערך רגל ימין על רגל, וכולו פצוע בכל הגוף. זה מזל שהוא נשאר חי, כי כולנו היינו מלאים בציוד, וכשאתה הולך כפוף, הראש שלך למטה, אתה חוטף את המוקש, לא נשאר כלום. אני כשהסתכלתי על חסדי השם, הסתכלתי על חסדי השם שעשה איתי, אמרתי, דני, עוזב את השבק. אמרתי, חבר'ה, אנחנו משחקים פה. זה משחק. תדעו לכם, אם יש עולם הבא, אם יש גן עדן, אם יש גיהנום, ועין רע ואוזן שומעת, וכל דבריו של אדם הספר נכתבים, והדתיים, הדוסים צודקים, אז מה עשינו פה? איך נתקן אחר כך? אמרו לי, אז מה אתם כן לעשות? אמרתי, אני איך לבדוק אם צודקים. כתוב, ושר מרע משתולל. רש"י אומר, אדם רוצה לחזור בתשובה, חושבים שקרה לו משהו. אמרו לי, אילן, קרה לך משהו? אתה יודע מה זה לעזוב את השבק? אתה יודע איזה דיבידנדים? אתה יודע איזה משכורות? אתה מסודר על כל החיים? תראה גם איזה עבודה. איזה עבודה מסקרנת, מלאה, מאתגרת. אתה היום בבית הלבן, במסדרות הכי פנימיים, שומע את רייגן, שומע אז רייגן, את בוש. אתה מחר בא במפעל טקסטיל בדימונה, רואה איך עושים בדין ככה לטקסטיל, ועוד יומיים אתה בבור למטה בקריה, ואתה אין קליטה שם, אתה שומע את כל מה שקורה, כי זה, יש דרך אחרת לקליטה שם. ואחר כך אתה סטיל לכיוון מסוים, ואתה במשרד ראש הממשלה, נכנסים אנשים יוצאים, אדם יבוא, ייכנס לראש הממשלה ככה סתם, אין דבר כזה, אין דבר כזה. פעם ראיתי אדם עומד ליד ראש הממשלה, חצי שנה הוא הזמין להתקבל, והתקבל בסוף, והוא סיפר שהוא במשך 4 חודשים דקלב את מה שהוא רוצה להגיד לראש הממשלה. וכשהוא נכנס, הוא שאלת איך קוראים לך, הוא לא יודע איך קוראים לו. לא יודע איך קוראים לו. זה בשר ודם, ראש הממשלה. מה אנחנו נעמוד מול בורא עולם ונעמוד, נעמוד. הייתי לפני כמה זמן בסיור, אני אוהב את הארץ, אוהב לטייל, אוהב לראות את הטבע. מה רבו משך השם, לקחתי, עשיתי טיול ככה, הסתובבנו בהרי ירושלים. היה איתי יהודי יקר, ראיתי על הפנים שלו שקצת יש עיוות בפנים. עם הזמן ככה התיידדנו, אדם יקר, קוראים לו שמעון בן ציון. איזה שם יפה זה, שמעון בן ציון. מפה לשם אמר לי אחד האנשים, תדע לך, האיש הזה עם סיפור מרתק, מדהים, כדאי לך לשמוע. אמרת, שמעון, מה הסיפור שלך? הוא אומר, אין שום סיפור. אמרתי, תספר, תספר. אמר, תראה, אני במלחמת שלום הגליל, ואני לא עוזב את רבי עקיבא. חוזרים אליו, כי זה לא נגמר. עולים בהר הזיתים, עולים בהר הזיתים, עולים בהר הצופים ורואים את... רואים את... את כל ירושלים חרבה, ורבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע בוכים, והוא צוחק. מה אתם בוכים? מה אתה צוחק? מה אתם בוכים? מתקרבים להר הבית, רואים שועל יוצא מבית קודש הקודשים, אומרים, במקום שעזר הקרב יומן, שועל נכנס ויוצא, איך לא נבכה? אמר להם, כך אני צוחק. עד שלא ראיתי את נבואתו של ירויה, עד שנבואתו של זכריה. אז פחדתי שנבואתו של אוריה לא תקיים, של אוריה. כשראיתי שנבואתו של אוריה מתקיימת, ידעו שנבואתו של זכרה. מה אוריה אמר? ציון שדה תחרש, הנה כל ירושלים נחרשת. זה הרשע, זה אפוטרופוס חרש את ירושלים, שרף את התורה, הם יצא לב, מה לא עשה? אבל כשאני רואה שזה קרה, אני מחייך. עוד ישבו זקנים וזקנות בירושלים, עוד יזכו אנשים במוסיוף, ישמעו, כתוב שם בגמרא מוסיוף, תבדקו, במוסיוף ישמעו דברי תורה, בית אחד השם,
בית מדרש מבוקר עד לילה, שיעורי תורה, אמונה, ביטחון, הלכה, אגדה, ועושים את זה שניים אנשים צנועים יושבים בפינה, מי יודע, מי שמע עליהם, וברוך השם, עוד ישבו, רבי עקיבא צוחק, מי ימין שעוד ישבו בירושלים, וחכו, זה רק ההתחלה, מה הולך להיות עוד מעט, איזה אור השם הולך להבציע עלינו, מה אנחנו הולכים לקבל, קצת סבלנות, קצת ביטחון, קצת אמונה, והרבה אהבה לבורא עולם. יצור, אמרתי לשמעון, תספר. אז הוא אמר לי במלחמת שלום הגליל, אנחנו ננו בציר המזרחי. אמרתי לו, אני פתחתי את הציר. אני הייתי הנגמש הראשון שנכנס בציר המזרחי מול הסורים בלבנון, נכנסו בשלושה צירים. אני הייתי הנגמש הראשון של בעד אחד בית ספר לקצינים. עברנו את אגם קרעון, עברנו מלחמות, חיזבאללה, זבאללה, פתח וכדומה, ועם הסורים. בקיצור, אנחנו חיר והם שריון. לשלב מסוים עשו מערב לשריון וכיסחו לו את הטנק. ירו לטנק טיל RPG ועוד איזה טיל נגד טנקים והבעירו את כל הטנק. הבעירו את כל הטנק, הטנק בוער. עכשיו תבינו צדיקים, טנק בוער זה לא משחק. בטנק יש בערך 100 פגזים, כל פגז זה 10 קילו, זה טון חומר נפץ. עכשיו יש מוקש נון א', יש מוקש נון ט', יש מוקש נון נון. נון א' זה נגד אדם, זה משהו כמו סרדינים, קופסה, חצי קילו, אדם דורך, על זה יש כזה מנוף, מתחת לאדמה, אתה לא שם לב, אתה דורך, אתה עם הרגל מוריד את המנוף, המנוף יוצר ריאקציה בין מרעום לפיקה, בום, מתפוצץ, אתה אף. זה בן אדם, נון א', יש מוקש נון ט', מוקש נון ט' זה סיר חמין, 5 קילו, אין שם חמין, יש שם חומר נפץ. הטנק עולה עליו, הוא לא יכול לפוצץ את הטנק, זה פלדה. אז הוא מפוצץ את הזחל. הזחל של, הוא, אין לו גלגלים הרי, הוא נוע על זחל כדי שיוכל לנוע תרשים, אבנים וכדומה, שיוכל להיות אוויר, שיוכל לתפוס מחסות. הזחל מתפוצץ, הטנק נעמד, לא יכול לזוז. וזה מלכודת מוות לצוות. כשטנק לא יכול לזוז, זהו, אתה תקוע. יכולים לירד אותך בשנייה. הוא חטף טיל. הטנק התחיל לבעור. הטנק בוער. המפקד של הטנק שהיה לצריח, אף מהטנק בוער. ככה, בלי שום אף. נגמר. שמעון היה למטה. ככה הוא מספר לי, הייתי למטה. אני טען של של הפגזים לתוך התותח. וכל הטנק אש, ואני יוצא החוצה, כולי בוער, אבל אני מצליח להוציא רק את הראש מהצריח של המפקד. רק את הראש. אין לי כבר כוח לצאת החוצה. שר הצוות שם מסביב הוא רואה, אין סיכוי, הם כולם לא שרדו. שמעון בן ציון. רואה אותו יהודי בשם שלום רפופורט, בטנק קצת רחוק ממנו, רואה אותו, הטנק בוער, הוא מבין שהטנק הלך, אבל הוא רואה תנועות של אדם על הצריח של המפקד, והוא אומר, מבין שעוד מישהו חי שם. השלום רפופורט הזה זה שמאלני, קיבוצניק, אנטי תורה, אנטי דת. אחר כך הוא פשוט, הוא קפץ בטנק, רץ ושלף אותו, עלה לטנק, הטנק בוער, זה פלדה, זה, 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 זה חום שאי אפשר לתאר. עם שני ידיים מרים אותו ושולף אותו. החבר'ה מאחורה דיווחו וסיפרו ועידו שראו, ככה מספר לי שמעון בן ציון, ראו קשת של אש יוצאת מהטנק ונופלת על הרצפה איזה 5-6 מטר. זאת אומרת, הוא הרים אותו וזרק אותו ככה, זה לא בכוח אדם. זה לא בכוח אדם, אני אומר לכם. אני קצין, התאמנתי, פצועים, הכל, בן אדם לא יכול לעשות את זה. להרים אותו ולהעיף אותו ככה, זה לא כוח של בן אדם. אבל זה מה שעשה. לימים הוא אמר, אם הייתי יודע ששמעון בן ציון דתי, לא הייתי עושה את זה. כך הוא אמר. כך הוא אמר. רגע, תקשיבו. שמאלני. עוברים 25 שנה. יותר. 30 ומשהו שנים. לא זוכר אחד את השני. לא זוכרים אחד את השני. אני גם עם דור נשא, עם שדה המוקשים, לפני כמה שנים עצרתי קשר, אני הדחקתי את זה. לא יכולתי לזכר במציאות הזו של חוויית שדה המוקשים, שחבר שלי הוא בלי רגל, שהייתי הולך לעשות קורס חופשים, שאומרים לי תחבוש רגל, לא הייתי יכול. לא הייתי יכול, היה לי את
שיש טראומות לחיילים שמסכנים נותנים להם, אנחנו נותנים להם, זה לא סתם מסכנים, זה לא פשוט הדברים האלה. לחדור, לחוות חוויות בשדה קרב, זה לא דבר פשוט, זה מלווה אותך. בקיצור, צדיקים, שלום הזה, מנהל חברה, הוא יושב עם החברה בשולחן, מנהל את החברה, נותן הנחיות, מחר תעשו ככה, תשלחו את המכתב, בום, מוריד את הראש. שלום, שלום, שלום. הלך. מה לא מנסים? שום דבר. הם לא מבינים אחיה, לא מבינים כלום, לא מבינים זה, אבל לא צריכים להעיר אותו. קראו למי הצלה, אז על מי קראו? אמרו, אין, שום, אין, הלך. אבל צריכים כבר לפנות אותו. לפנים אותו, לא יודע, לבית חולים, למשהו, בית חולים אומרים שום דבר. מכות חשמל לא עוזר שום דבר. בדרך לחדר הזה שלא תדעו, שלא, עד 120 שדום תלכו, רואים שהוא מזיז את היד. מי שמביא את העגלה, הוא מזיז את היד. הוא עוצר, אומר להם, תראו, אתם שלחתם אותו, אבל היד שלו זזה. הוא אומר, לא, זה נדדה, העגלה התנדדה פה, עלתה על משהו. הוא אומר, תעשו לי טובה, תבדקו, אני לא זה. בודקים הוא חי. בודקים הוא חי. שלום רפפורט חי. נותנים לו זירוז, נותנים לו חשמל, מחיים אותו, מחזירים אותו לחיים. הוא חוזר לחיים, הוא מתעורר, מתקשר. אשתו אומרת לו, מה? אומרת, תקשיבי טוב. אני הייתי בבית דין של מעלה. אין משחקים. יש בית דין של מעלה. יש עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשה של אדם בספר כתבים. אני לא מבין, לא יודע, לא תורה כלום, אבל אני אספר לך מה שאני ראיתי. עמדו שם שלושה דיינים. אמרו לו, שלום, יש לך שם יפה, אבל אתה לגהני גהנום. מה עשית, מה דיברת, מה אכלת, מה שתית, מה... גהני גהנום. זהו, אין מה לדבר איתך. זהו. פתאום נשמע צעקה מרחוק. מה פתאום? אין דבר כזה. לא יכול להיות שהוא ילך לגהנום. והכל הולך ומתקרב ומתקרב ומתקרב. מגיעים עד בית דין, עומד שם בן אדם ואומר, איך אתם שולחים אותו לבית דין? חז"ל אומרים, המציל נפש אחד מישראל, כאילו הציל מה? עולם מלא. הוא הוציא אותי מטנק בוער. אני בן תורה, אני הולך בדרכי התורה, כל הזכויות שלי הם שלו, איך שלחתם אתם לגיהנום? בית דין, אומרים, אתה צודק. אתה צודק. עכשיו, אנחנו עושים ככה. אנחנו גוזרים ככה. ששלום יחיה ימים ושנים ארוכים. אנחנו גוזרים עוד דבר שיהיה מופת כשהוא ירד למטה, שלא יהיה שום רושם בלב שלו למה שקרה. הלב שלו, בשבת שהוא קיבל, לא נשאר, התכווץ, נהיה גולה. הלך הלב. הלב יחזור לתפקד רגיל. והוא חוזר לעולם הזה לתקן. מה? לא אמרו לו. שמעון חזר, הזיז את היד, יחיה אותו, והוא אומר לאשתו, עכשיו אני מחווה, אני תחפשי לי את היהודי הזה שצעק. אמרה לו, מאיפה אני? אני לא הייתי שם למעלה, אני לא מצעק, לא יודעת מה. עברו ימים. הרופאים אומרים, דבר כזה, אנחנו, אין כלום בלב. הלב, לב, לב של ילד, מה הולך פה? אמרו, יעשה, לפחות יעשו לו השתלה, מה? כלום. בקיצור, אחרי איזה חודש, חודשיים, הוא לא יכול לישון בלילה, אני רוצה לדעת מי... ואז הוא מתחיל להיזכר במלחמה שהייתה, והוא נזכר שהוציא אדם מטנק בוער. מי זה היה? זה היה, קוראים לו שמעון, איפה הוא נמצא? אולי הוא לא חי, הוא יצא שרוף כולו, אולי נגמר, לא בדקתי. בקיצור, אמרו לו, הוא גר במקום הזה וזה. הגיע לבנק, יש לו חבר בנק שמכיר את המשפחה, והמשפחה מכירה את החברים של השכנים של הדודים, יצרו ביניהם קשר. עכשיו יצרו ביניהם קשר, הולכים להיפגש. שמעון בא, מחכה, ורפופורט נכנס לפגישה. הוא רואה את שמעון, והוא מתחיל לבכות. זה הוא, זה הוא, זה הוא, זה הוא היה בבית דין של מעלה, זה הוא היה. שמעון אומר לו, מה אתה מדבר? אתה היית בבית דין של מעלה, אתה צעקת את הצעקות, אתה החזרת לי חיים. אני שאלתי את שמעון, תגיד לי, אתה זוכר משהו? לא שום דבר. אני באותו זמן ישנתי כמו שינה, לא הרגשתי כלום. השר של שמעון, לכל אחד מאיתנו יש שר.
השר שלו הלך לבית דין של מעלה, צעק את הצעקות, והחזיר לשלום חיים על זה שעשה איתו את ההצלה הזו. למה סיפרתי את זה? שנודה לקדוש ברוך הוא ונדע שיש אין הפקר, יש בורא לעולם. כל דבר שאדם עושה, אז הוא הציל אותו ממוות של חיים, של בשר ודם, להציל יהודי משמד של רוחניות? מה עושה המקום הזה? זה אי אפשר לתאר ולשאר. אמר לכם שאריק שרון אמר לי, שחזרתי לו בתשובה, וזה אני אסיים, אני מבקש תבוא אליי, אני זקוק לך, ואני מודיע לך שלא ייתנו לי רשות לבוא לך עוד פעם אליי, בא אליי בחלום, ואני רוצה להזכיר לך שחזרת אצלי בתשובה בחווה, ויש לי בשמיים זכויות על כך. ככה אמר לי. אני צמרמורת. כל התעלה, כל הקצין, כל הקרבי, כל הגבורה, זה בסדר. אבל יש לי זכויות שאתה אילן ספר, השומר ראש שלי, חזרת אצלי בחווה בתשובה. אז תראו מה המקום היקר הזה עושה, שמקרב ומחזיר. בלי הנרה. חבר'ה, 10:30 אמרנו שם סיימים, עברו 2 דקות יותר, תמחלו לי, השם ישמור אתכם, ברוכים תהיו, עודו לשם חסדו, עודו לשם חסדו. עודו לשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם. ברוכים תהיו בעזרת השם יום ראשון הבא, אם ירצה השם. אנחנו רוצים שהשיעור הזה יהיה לרפואת יגאל בן שמחה, להצלחת אורלי אורה בת חנה, שהבן שלה יחזור מארצות הברית, מיכאל בן אורל חנה, ושאליהו בן שרה גם כן יבוא מארצות הברית, ושכל עם ישראל יחזרו ונתקבץ יחד לרצון השם ולאהבתו, אמן כי רצון. רפואת דוד בן רחל, וכל מי שתזכירי לי, רפואה, להצלחה, לזיווג, לבריאות, לאחות ימים. איך? חנוך בן סעדה, בעזרת השם. טוב לסייל ברשם. כל טוב לכם, ברים. איך? אפרים בן יהודית, בעזרת השם, בקרוב. יגדיל תורה ויאדיר, בכבוד. אמן. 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 שיר אתה. אני חתם על מלחמת. לא, הרב. אמן. אני מפוקח עם הגולן. אמן. אמן.